ב-21 בחודש התקיים היום הבינלאומי למאבק בגזענות. ואצלנו, בעקבות האלימות בחברה המופנית כלפי מבקשי מקלט ופלסטינים במרחב הציבורי, תתקיים ביום ראשון הקרוב הפגנה מול קריית הממשלה כדי לגרש משם את החושך הגזעני. במהלך ההפגנה בה יישאו המפגינים לפידים, תועלה דרישה מהממשלה להכיר בכל נפגעי התקיפות על רקע גזעני כנפגעי פעולות איבה. יום ראשון, 17 במרץ, בשעה 19:00, קריית הממשלה בתל אביב.